יחי המלך המשיח, גות יום טוב. אז כמו שהבטחתי, הנה עכשיו אני מסביר בקצרה איך כל אחד יכול בקלות ממש ובחינמי ליצור אבטר שמדבר, מלווה בסרטונים על הדרך ומוזיקה וגם טקסט. איך עושים את זה ממש בשתי דקות. אז הנה אני פשוט כותב אייג'ן בגוגל, מופיע לי האופציה, והנה דבר ראשון למעלה אנחנו רואים את האפשרות לכתוב לסוכן שלהם, וזה האופציה הכי טובה, הכי נוחה, הכי מהירה. עוד רגע נדבר על זה. למטה אנחנו רואים כל מיני אופציות, זאת אומרת מה שפעם היה אפשר לעשות ועדיין אפשר להשתמש בזה, כל מיני מתמונה של האבטר גם לעשות שהוא מדבר, אבל שם זה בלי טקסט ומוזיקה, ליצור אבטר או וכולו וכולו. אני עכשיו פחות מדבר על זה, יותר על האפשרות שאנחנו רואים למעלה. יש לנו פשוט לרשום טקסט, לבחור לאורך או לרוחב, כמה שניות, אז עדיף תמיד ללחוץ 60 שניות, להרוויח כמה שיותר, ופה מוסיפים את התמונה שממנה אנחנו רוצים ליצור את האבטר. אז אני עכשיו לא אראה לכם איך בדיוק רושמים, כי זה מאוד מאוד פשוט. נכנסתי ל-GPT, אני אישית ביקשתי ממנו שיגיד את הייעוד שלי בנוגע לשליחות של שילוב AI בשליחות ובחינוך. הוא מיד כתב לי ופשוט הדבקתי את זה. מה שקרה שהוא מיד פתח לי כמו טבלה של כל מה שאני מבקש, וקצת תיקנתי אותו, הוא מיד אוטומטית תיקן, וישר מיד תוך 2 דקות יצר לי את הסרטון הראשון. שם אני אמרתי בבקשה בוא תריץ שם ברקע כל מיני תמונות או בעצם סרטונים שעושים יותר את הסרטון חי ויפה, כמו שאתם ראיתם בסרטון ששלחתי אחרי ראש השנה. הייתי צריך האמת כן לבקש ממנו שלא ישים תמונות של סרטונים של נשים וכדומה, ובעצם מה שהוא יצא זה שהוא כל פעם יצר לי מחדש, והחידוש הוא לא ידעתי, הקרדיטים שלו, של האייג'נט, זה ל3 סרטונים. זאת אומרת, מה שאפשר לקבל בחינם. אבל בכל סרטון אתה יכול לשחק איתו עוד ועוד ועוד, עד שהוא מביא לך את התוצאה הטובה. אז ככה שאתה מרוויח הרבה. הנה עוד סרטון שהוא עשה לי, ועוד סרטון ועוד סרטון. בסוף בחרתי את מה שטוב לי. זה באמת הפעם הראשונה שעשיתי, לכן לקח יותר זמן. ויצא סרטון מהמם ומומלץ. וזהו.